צהל כך נראה זייף במשך שנים נתוני גיוס של חרדים, ויצר מצג שווא של גיוס כפול ואף יותר של מספר המתגייסים חרדים שלא היו חרדים. תכף ננסה להבין למה. קרמלה מנשה, כתבתנו, שלום. שלום אסתי. הפרשה הזו, מאז שפרסמת אותה הבוקר, ממשיכה לעורר תגובות רבות. בואי נתחיל עם הנתונים ואז עם התגובות. כן, זאת הייתה השיטה שבה הוסיפו לרשימות המתגייסים החרדים גם מתגייסים שאינם דתיים כלל, וגם כאלה שהם כבר מזמן לא חרדים. במשך כל שנה הם הגדילו את מספר החיילים החרדים, הציגו עלייה במספר המתגייסים החרדים. כך הם הכפילו ושילשו את מספרם של אותם חיילים. למשל, ב-2017 דיווח צהל על כך שגויסו 3,070 חיילים, בפועל התגייסו רק 1,300 חרדים באותה שנה. בסוף 2018 הוקמה מנהלת חרדים צבאית בראשות סגן אלוף תלם חזן, כאשר הוא התבקש לדווח על מספר החיילים החרדים שהתגייסו ב-2018, הוא ערך בדיקה מדוקדקת בכל יחידות צה"ל והגיע למספר 1,650. הוא נתבקש לעגל או להגדיל את המספר כדי שיתאים לנתונים של 2017, ולפיהם גויסו באותה שנה 3,070 חיילים. מה היה האינטרס, קרמלה? מה הייתה הסיבה להגזמה, להכפלה, לשקר, לזיוף של מספר החרדים? למה עשו את זה? תראי, או שרצו לעמוד ביעדי הגיוס. אנחנו דיברנו עם האלוף, ראש אכ"א, אלוף מוטי אלמוז. הוא אומר, לא זויפו, יש פערים. במסגרת בדיקה שיזם צה"ל, לאחרונה נבדקו בשנית נתוני גיוס, ב-2017 נתגלו פערים, אך מקורם אינו נובע בשום צורה מניסיון מערכתי של צה"ל. בוא נשמע את מוטי אלמוז, ראש אכ"א, ובינתיים בשלב הזה גם ננסה לשפר את הקו שלך, קרמלה. הנה דברים שהוא אמר בתוכנית הקודמת לנו, בתוכניתה של קרן נויבך. לא רק שבדקנו את עצמנו בעצמנו, אנחנו גם חושבים על צוות מבחור, צוות חיצוני שיבדוק את הנתונים כדי להעיר לנו אם אנחנו טעינו. אנחנו נפרסם את הדברים האלה כדי לבוא לעניין הזה נקיים ואמינים כמו שאנחנו רוצים להיות באופן חד משמעי. חלק מהנתונים, חלק ממספר האנשים שהתגייסו לצה"ל, לא עומדים בהגדרת החוק כפי שהוא מוצג באופן פורמלי. עכשיו, אני חושב שזה לא בסדר, אבל זה לא טענה של, זה לא מגיע ממקום של זיוף, זה לא מגיע ממקום של רצון להגדיל את המספרים, זה מגיע ממקום שבו אנחנו, שאמונים על גיוס החברה הישראלית לצה"ל, מחשיבים חלק מהאנשים ככאלה שהם נחשבים חרדים, לא בגלל שהמצאנו כאן משהו. אני יודע להגיד שהגיוס החרדים לצה"ל בשנים האחרונות הוא מהלך שהוא תורם לצה"ל ונכון להמשיך בו. כך אלוף מוטי אלמוז, ראש אכ"א, טעינו, אומר, לא שיקרנו, לא המצאנו, לא זייפנו. אבל איך נתגלו פערים? נתגלו פערים כי קצין שמונה לתפקיד סירב לקבל את הנתונים. הוא אומר לא 3,070, הוא אומר רק 1,600, וזה דורש בדיקה. ואכן, הרמטכ"ל מינה את האלוף במילואים רוני נומה לבחון את אופן עיצוב הנתונים של גיוס החרדים בשנים האחרונות. ראשת אכ"א לשעבר אורנה, אלופה אורנה ברביבאי, ביקשה דיון דחוף בוועדת החוץ והביטחון, וגם עורך הדין דוקטור אליעד שרג, יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, שתקפה את החוקיות של חוק טל ושל חוק שקד, ואשר עסקו בגיוס בני ישיבות, אומר שלאורך שני עשורים צהל הציג נתונים כוזבים לבית המשפט העליון כדי לשכנע את שופטי בגץ כי התיקים משיגים את מטרתם. טענו את זה, אומר, בזמן אמת שהנתונים כוזבים, ואף עכשיו הוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה וגם למשטרה כדי שיפתחו בחקירה על הגשת תצהירי שקר. קרמלה, תישארי איתי לשיחה הבאה, נשתף בשיחה בינינו את אלוף במילואים יצחק בריק, לשעבר נציב קבילות החיילים. שלום לך. שלום, שלום. כשאתה שומע את הנתונים האלה שקרמלה מפרסמת, אתה חושב ש...
טעו, הייתה איזו שגגה קטנה, או שזייפו, המציאו, שיקרו במשך תקופה ארוכה, והיה אינטרס לזה. אני אגיד את זה בצורה כזאת. אני חייב להגיד שאני הוצאתי ב-2018 דוח שנתי של הנציב, שבו פרק של 40 עמודים על התרבות הארגונית של צה"ל, המקולקלת שגורמת לכשלים מאוד חמורים בתפקוד שלו. אחד הנושאים המרכזיים שכתבתי הוא תופעה שהולכת ומעמיקה בצה"ל של קשר שתיקה ודיווחים לא אמינים. תופעה זו בעצם נבעה מקיוצים לא מבוקרים של כוח אדם שהביאו למצב של פערים בלתי ניתנים לגישור בביצוע מה שנקרא תוכניות עבודה ומשימות, ואז מפקדים מבינים שעל מנת לקבל בכל זאת חוות דעת, הם בהרבה מאוד מקרים, נגדים, מפקדים, מדווחים דיווחים לא אמינים. כולל, יש גם קשר של שתיקה, כלומר, מבינים שבמה לפתרון לא יגיע, ואם אני אגיד שאני יש לי בעיה, אז אני אגידו שאני בכיין, ואני מעדיף לשתוק. וכתוצאה מזה, אני מוצא בצהל בעשר השנים האלה תופעה מאוד חמורה, של מה שלמלא, מגיע למעלה לפיקוד הבכיר, בהרבה מאוד מקרים הוא לא אמין, תמונה מעוותת, היות והפיקוד הבכיר לא תמיד יורד למטה לדבר עם הנגדים ולראות בעיניי את מה שהוא קורה, הוא נשען על תמונה ואותה הוא מציג לקבינט לוועדת חוץ ביטחון. יש לי דוגמאות כאלה אלפים. עכשיו, רק לאחרונה ראינו את התופעה שהרתה בנחל חילזון, שבה אנחנו ראינו כיצד נרק חייל, ומהמגד ומטה ניסו לתייך את הדברים, הרמטכ"ל לקח את זה מאוד ברצינות ונחל, נתן את המכה הראויה למה שקרה שם. לך אני אומר, ואני אומר את זה כמעט באחריות שלמה, זה לא טעות מקרית, זה לא במקרה לא ידעו לספור, מדובר פה בהוספת אנשים שאין להם שום שריד של דתי, גם כמובן דתיים שלא בקריטריון, אם צהל לא יודע מה זה קריטריון, אם פתאום הוא יתבלבל וזה קופץ פי שלוש, אני רוצה להגיד לך שיש, זה לא רק הרב סרן שדיווח. יש כאן תהליך שמעורבים בו מפקדים בכירים שיעשו הכל להגיד שהם זכאים. אני בא וטוען שהמקרה הזה מחייב ניקוי עורבות. וצריך לטפל בכל מי שהיה בשדרה הזאת. ההודעויות הן מאוד קשות. אחרי זה התפרסם בבוקר, קיבלתי טלפונים עם אנשים בתוך המערכת שנמצאים בתוך הסיפור ומספרים כיצד זה עבד. איך זה עבד? מהטלפונים שאתה מקבל מהבוקר, ואתה שומע מהאנשים שלא רוצים בינתיים להתראיין, ואולי גם לא יתראיינו. מה אתה שומע מהם, אלוף במילואים בריק, איך זה עבד? זה עבד בצורה כזאת, שכל שנה, הרצו לעמוד בידי הממשלה, היות ולא הגיעו אליה, אז הלכו עם איתים פים, זאת אומרת, הכפילו את המספרים עם אנשים שהם לא בשום קריטריון של חרדים. יש קריטריונים, הצבא יודע מה הם קריטריונים, לא מתבלבלים ולא טועים בזה. אבל בנוסף לזה, אם לא היה מספיק להכניס כמה דתיים שהם לא בקריטריון, הכניסו אנשים גם שהם בכלל לא דתיים. עכשיו, האיש שמכיר את הנושא, והוא היחידי שיכול להעיד את האמת, לא דיברתי טוב, הוא לא התקשר אליי. זה סגן אלוף תלם. שהוא זה שכנראה עשה את הבדיקה מקצה לקצה, הוא קיבל את התפקיד לפני פחות משנה. מנהלת חרדים במקום מדור חרדים. וכשהוא נדרש לדווח, והוא הציג 1,700, 1,650, נאמר לו על ידי מפקדיו, אי אפשר להציג נתון כזה, כי זה יפגע באמינות שלנו. אנחנו הצגנו לפני שנה, ב-2016, 3,050. וואו, אנחנו וואו. לא יכולים להראות יותר מפחות מ-20%. אתה מראה 50% פחות, וכאן מתחיל מסע וממכר שהוא מתנגד אליו, וזה לא סתם שהצבא לא פרסם את הדוח הזה וניסה להרוויח זמן. ואני אומר לך שהאנשים שיהיו בתוך המערכת יודעים להגיד שזה פשוט, כמו שהם אמרו, זיוף ושקר. עכשיו אני ממליץ לרמטכ"ל, כל הבדיקות האלה שבאות לרפד את העניין אסור שהם יקרו, הגיע הזמן לשים לזה סוף. אני אומר לך שלא צריך להיות בודק חיצוני שקשור באיזושהי צורה לצבא, ואני נורא סומך על נומה, איש נהדר. צריך לקחת... כן, מינו אותו, את אלוף מילואים נומה. כן, לא, אני בא ואומר, זה כמו שמינו ועדה בזמנו, שתבדוק את הדוח שלי, שכולה הייתה כפופה לרמטכ"ל. זה לא הולך ככה. הם לא מסוגלים, אני מאמין בכולם, אבל כשהם צריכים לתת דוח על הצבא שהם יצאו ממנו, הם לא הולכים עם זה עד הסוף, ונומה הוא איש ישר וכנה. צריך לקחת אדם חיצוני שלא קשור לשום דבר שקשור לצבא עכשיו. שיבוא ויבדוק, ודבר ראשון שידבר עם גן אלוף שמצא את הפערים הכל כך חמורים, ומה שניסו לעשות לו על מנת שהוא לא יוצא את המספרים הנכונים. איתו צריך לדבר, משם להתחיל, אדם שלא קשור לצבא, לא לפני ולא אחרי. על מנת שיביא את הממצאים
כי אני אומר לך, כי אם יבואו בסוף יספרו לכל עם ישראל שטעינו, זה לא בדיוק, והאמת אחרי זה תצא לאור והיא תצא. אזי ישלמו גם אלה שנתנו גיבוי לבלגן הזה. דברים חריפים מאוד אתה אומר כאן, ומדם לבך אני שומעת אותם אלוף במילואים יצחק בריק, אני רוצה לשאול אותך, אם שיקרו בזה, ותייחו, והציגו מצגי שווא, וזה לא בן אדם אחד שניסו בהתחלה לספר כאילו איזה מישהו, בן אדם אחד, לא. במשך שנים. במה עוד הם משקרים לנו? יש לנו הבנים שלנו בצבא. במה עוד הם משקרים לנו? אני אתן לך דוגמה. האם תרבות השקר של הצבא פושע בכל מקום בצבא? היום לצערי התופעה הזאת הולכת ומעמיקה. זה לא בכל מקום, יש עדיין מקומות שזה לא קיים, אבל זה הולך ומתרחב. הולך ומתרחב, בעשר שנים ראיתי את זה, איך זה מתרחב, התרעתי על הדברים, כתבתי בדוח מאוד חמור עם דוגמאות, אבל אתן לך דוגמה אחת, ועדת חוץ וביטחון, אחרי שהוצאתי את הדוח שלי, מבקשת להזמין מגדים, מילואים, להעיד, האם בריק צודק, האם הם מרגישים שהם לא מוכנים למלחמה, כמו שבריק אמר. המגדים במילואים מקבלים תדריכים, מפקדים בכירים, שלא יחפשו את הכביסה מלוכלכת בוועדת חוץ וביטחון, שלא ישפכו את התינוק עם המים, יש שעה שצריך להיכנס מתחת לאלונקה ולהגיד דברים שלא יפגעו בצבא. זאת אומרת שמקבל מגד מילואים, לפני שהוא מגיע לוועדת חוץ וביטחון, שהיא הביקורת של צה"ל, תדריך שלא להגיד את האמת. אבל אלה דוגמאות, יש עוד מאות דוגמאות כאלה, איך שהדברים מתנהלים. שירית כרמל, רק לפני כמה זמן היא פרסמה על איזה דיווח חמור בחברון התקבל, שהוא זיוף אחד גדול, ויש לי בדוח שלי מאות דוגמאות כאלה. כלומר, יש כאן תהליך שצריך לשים לו סוף, ולא ליפות אותו. התרבות הארגונית הקלוקלת הזו של צה"ל, שהיא מלאה בזיופים ובשקרים ובתיוחים, היא פוגעת בתפקודו של צה"ל, לא רק במישורים האלה, אלא גם בביטחוננו, ממש? ממש כך, אתן לך דוגמה נוספת. את יודעת שהיום הצבא הבא, ומציג מצגות לוועדת חוץ וביטחון לקבינט. המצגות האלה נשענות על דיווחים שמגיעים מהשטח. כן. ואם הדיווח הוא לא אמין, ויש דברים שלא מספרים כי יש קשר שתיקה, המצגות לא אמינות. למשל, צה"ל קנה ב-15 מיליארד שקל את המערכת הדיגיטלית שהיא השוק, שליטה ובקרה וניהול המלחמה. זה נמצא בכל רקם ונמצא במפקדות. הצבא, כשהוא מציג את הדוח לוועדת חוץ וביטחון, הוא באמת מציג מה הוא קנה, והוא אומר, אנחנו הצבא הכי דיגיטלי בעולם. יש לו מערכת הכי משופרת. רק מה שהצבא לא אומר, שלמערכת הזאת הרבה מאוד מאנשי המילואים לא התאמנו בכלל, לא היה מי שיאמן אותם. הצבא לא מספר שבימ"חים אין מי שיחזיק את המערכת הזאת. כלומר, שאומנם אפשר להציג שקנו אותה, אבל היא לא נמצאת במצב כשירות מול כל היחידות הצבא. הלו? כן, שומעים. כלומר, קרמלה שואלת אם לא חל שיפור בשנה האחרונה. תראי, כוכבי מבין את גודל הברוך, כוכבי יושב עם הדוח שלי וגם הסגן, אבל אם הוא מבין את גודל הברוך, וגם בעניין הזה, והוא איש ישר, כוכבי, ואני מאמינה שגם הרמטכ"ל הקודם, אייזנקוט איש ישר, תנו לי להאמין בזה. אני שואלת אתכם, מדוע הוא שולח את מוטי אלמוז, אני לא אגיד לגמגם, אבל לקרוא איזשהו מסר של טעות. למה הם לא שותקים, בודקים את עצמם ומכים על חץ? אני רוצה להגיד לך את הדבר הבא. כן. אני חושב שכוכבי מוביל מפנה. כוכבי היום לא מקבל שהכל בסדר, כמו שנסו להגיד לפניו. אז מה הם רצים לתקשורת? להגיד טעות וככה? אני מקווה שכוכבי לא ייפול במקרה הזה, שלא יעשה את הטעות. יש כאן תהליך חמור מאוד שצריך להיכנס לשורשו, לדבר עם הסגן אלוף, ולא לעבור עם איזה דיווח כזה, עשינו טעות. אתה יודע מה יגידו עכשיו, אלוף בריק? שאתה מגזים, כדרכך אתה מגזים, אתה קיצוני, כמו שאמרו לך אז, באותן ועדות שהלכת לדבר, ואמרת את הדברים, דברי אמת. אבל הכל היום ברור וידוע, אין ויכוח היום על הדוח שלי. היום הוא יושב ומטפלים בו, וכוכבי לקח את זה, והפך את זה למשימה. הוא הקים צוותים שבודקים נושאים גם מהדוח שלי וגם לא. הוא מוביל תהליכים בהחלט מתוך בגרות וענייניות לשפר את הצבא, בלי להעלים ולהסתיר דברים. כוכבי, תקשיבי, עוד לא שנה. זה לא לוקח מהיום למחר. אמרתי כוכבי, התרבות הארגונית זה הדבר המרכזי שבו אתה צריך לתפק, כי בלי תרבות ארגונית, מה שתקבל לא יעזור לך. הוא מבין את זה, הוא הקים בראש צוות תרבות ארגונית, לא פחות מאלוף פקד. אתה נפגשת איתו?
נפגשתי איתו פעמיים, לאחרונה לפני חודשיים, במשך שעה וחצי, היה דיון נהדר, והוא מבין את הבעיות, והוא נכנס לעובי הקורה, ואני אומר שהרמטכ"ל הזה בהחלט יכול להזיז כיוון, כי הוא מתכוון לזה, והוא ישר, והוא לא מספר סיפורים, אני לא מדבר דברים רעים על אף אחד אחר. קרמלה, אז למה הצבא, משעות הבוקר, מנסה להקטין את הסיפור הגדול שלך והמדאיג הזה שהבאת, מנסה להקטין, מנסה להגיד שזה לא בדיוק ככה, למה הם לא עומדים ובודקים את עצמם עכשיו? זה מה שמפריע עוד יותר. אחת הבעיות, אני מסכים איתך. כן. במקום להגיד טעינו, נבדוק ולהסיח השלכות. לא, כל הטיוח הזה, העוצמה של מה ששגרה קרמלה כל כך חזק, עכשיו אני מניח שמנסים איכשהו להגל פינות. הנה, דובר צהל שולח לי עכשיו, הטענה כי זויפו נתוני גיוס החרדים אינה נכונה. אבל יש פערים. זאת אומרת, מה זה פערים? פערים זה מילה מכובדת. אני אומר לך עוד פעם, לשבת מול הסגן האלוף הזה שמצא את הזיופים, ויסביר לכם, כפי שקיבלתי ממידע לא ממנו, איך ניסו ללחוץ עליו, מה ניסו ללחוץ עליו? אתה יכול להתפרט? מה זה ללחוץ עליו? מפקדים מעליו, אמרו לו, תשמע, אי אפשר לבוא עם הנתון הזה, בוא תוסיף, אמר לה, לא מוכן להוסיף, אמרו לו, יש שמות, תוסיף גם כאלה שלא, אבל זה לא יוציא אותנו יותר טוב, במפורש שיחה מאוד חמורה. הצבא מקבל תקציבים על זה, למה הם צריכים לעמוד ביעד? למה הם לא יכולים להגיד, לא עמדנו ביעד? תשמע, ההסכם הזה היה מאוד רגיש. ההסכם הזה היה מאוד רגיש. מה זה רגיש? זה רגיש פוליטית. מה זה עניינו של הצבא בכלל? נכון. חוק טל היה אמור לתת פשרה על חוק של גיוס חובה. עכשיו, הצבא בעצם גם כן קיבל את התפיסה שלא צריך ישר לגייס את כולם, כי גם צריך להתמודד עם אוכלוסייה חרדית, להכניס אותה נכון, עם כל הבעיות של הקשירות וכו. והיה לו נוח להגיד, בואו נלך עם תהליך שהומלץ כפשרה, של יעדי גיוס, ועכשיו ברגע שזה נקבע, הוא רצה להוכיח לכל העולם שעומד ביעדי הגיוס. ואז הוא היה מוכן לעשות דברים שאסור לו לעשות. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור המאוד גדול הזה, אני מקווה שהסגן אלוף הזה ימסור עדות כמו שצריך, ולא... תחזרו על השם שלו, סגן אלוף תלם? תלם חזן. מקווה שהסגן אלוף הזה הוא מספיק. שהוא מספיק חזק. הוא גיבור היום לפי דעתי, קרמלה. כן, הוא מספיק חזק, והוא ידע להתמודד עם האמת שלו, כי הוא לא דיבר איתי, אבל האמת מהחברים מסביב יוצאת, כי היו שם דיונים חמורים מאוד, וקשים מאוד, בניסיון שלה. ולא יאמן שברגע שגם עלו על זה, עוד ניסו לשכנע אותו, לא... מה, דיונים בימים האחרונים? כן, בימים האחרונים. זה לא כמו שאמר דובר צהל הרמטכ"ל, על מה... לפני כמה חודשים רצה לעשות דיון, לא על זה מדובר. לא, אתה מספר לנו כאן, הרמטכ"ל לא הבין מה קורה פה. אלוף בריק, אתה מספר לנו כאן במשדר הזה לראשונה, שהסגן אלוף הזה שגילה את הנתונים הלא נכונים, אמרו לו ולחצו עליו מפקדים בכירים ממנו. נכון. תקן את הנתונים, אנחנו לא יכולים ללכת עם הנתונים האלה, וזה בימים האחרונים. זה קורה בימים האחרונים, נכון. ומפקדים בכירים לוחצים עליו. והוא עומד כמו גיבור מול הלחץ ולא מוכן לשחרר. תקשיבו, זה מפקד, היה מגד בגדוד החרדי, היה סמח"ט חטיבה 35, איש ישר דרך, לא מוכן להתפשר על האמת, מצא תופעה שהוא היה יכול לחיות איתה, והלך איתה עד הסוף. עכשיו מנסים להרוג את השליח. אני מבקשת מההפקה שלנו לנסות להתקשר לדובר צהל עכשיו. אנחנו רוצים לראיון את סגן אלוף תלם חזן. בעקבות הדברים ששמענו. נכון. בבקשה. מה שמנסים לומר, שתלם חזן לא הצליח לגייס מספיק חרדים, ולכן הוא יצא עם ההודעה והקים רעש ועשה את כל ה... זה קשקוש אחד. זה לא רלוונטי. לא רלוונטי. אלוף במילואים יצחק בריק, לשעבר נציב קבילות החיילים, תודה רבה. אמרת כאן דברים חריפים מאוד. וגם הוספת לנו עוד פרטים. תודה רבה שהסכמת להצטרף אלינו. אני יודעת שזה ככה קצת שיבש לך את סדר היום, אבל תודה רבה. אין בעיה. תודה רבה. קרמלה מנשה, עוד כמה מילים שלך. תשמעי, הוסיף לנו כאן עוד פרטים. כן, בעיקר על הלחץ שהיה בימים האחרונים. כן, על אותו סגן אלוף, שגם אני לא מכירה אותו. אני יודעת שהוא בא בסוף 2018. וניסה כמובן לדווח כמו שהוא רצה לדווח, ופה הוא באמת ציין שהיה עליו לחץ, וזה
מעורר סימני שאלה. כן, קשים. במיוחד שממה ששמענו, התרבות הארגונית הקלוקלת הזו של צה"ל לא באה לידי ביטוי, כמו שאומר לנו אלוף במילואים בריק, רק בנושא הזה, שהוא חמור כשלעצמו, אלא הוא רואה שהיא פוגעת במקומות רבים, וקשר השתיקה והדיווחים לא אמינים, והתרבות של השקר והטיוח, ושאחד שומר על השני, פוגעת בתפקוד של צה"ל, וגם בביטחוננו, הוא אמר, גם בביטחוננו. בצה"ל דוחים, כבר דחו, ודוחים את הטענות האלה כבר עוד מהימים שהוא, עוד לפני שנה, כשהוא עוד היה בתפקיד, כמובן דוחים את כל הטענות האלה, ואומרים שאין להן שחר, ו... מצד שני, הרמטכ"ל אביב כוכבי מקיים סדרה של פעולות מאוד מאוד אינטנסיביות כדי לעשות שינוי בדיוק בתחום הזה. רק בשבוע שעבר באמת פרסמנו את סגן הרמטכ"ל שהיה בצאלים ומצא שם ליקויים מאוד חמורים, אבל יצאה הודעה מסודרת סביב האירוע הזה. קרמלה מנשה, כתבתנו לענייני צבא. תודה רבה. תודה רבה.